הוא היה גרנד מאסטר מקום טופ 50, אז נראה לי שהוא טוב. יאללה, נתחיל פעם להקליט. עכשיו, אהלן חבר'ה, מה קורה? תודות לעמיאל מ-IGA, יוצא שאני משדר עכשיו את דסטיני ב-ZVZ בטורניר פוקר סטרטג'י על 300 דולר, 250 לנצח, 50 למפסיד, והנה, ניכנס למשחק. אני רק יוריד מפה את המוזיקה שלי כי זה לא קריטי. קיצור, הנה הנפי, הוא שחקן זה, הוא בדרך כלל גרנד מאסטר טופ 50, הוא גרמני, הוא עובד כרגע 2-0 בבסט אוף 7 בטורניר הפוקר סטרטג'י הזה, 250 דולר למקום הראשון, 50 דולר למקום השני, והנה דסטיני פה בוורוד. כמו שהתחלתי להגיד קודם, אחד השחקנים האהובים עליי, אחד האישיויות האהובות עליי, הוא מצחיק, הוא עצבני, הוא מקלל. תראו את הסטרים שלו הרבה, הוא תותח. אני מאוד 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 שמח שנפלה בחיקי ההזדמנות הזו, וגם נלמד קצת על ZVZ שעשיתי היום איזה שלושה, אז זה בכלל יהיה נחמד. דסטיני בינתיים הלך על האוברלורד ב-9. אנחנו רואים שהנפי עשה את הטריק עם האוברלורד, שעושים את האוברלורד בעצם ב-10 סופליי, לא כזה קריטי למען האמת. אומרים שהאוברלורד ב-9 הוא יותר כדאי כלכלית, אז דסטיני ביתרון ממש פיצי. יש פה טיפה לאגים, אני די בטוח זה לא בגדלי, נראה לי פשוט כי יש איזה 1000 קסטרים, אבל בסדר. ובואו נראה, ZVZ, זה אומר שהאוברלורדים יהיו בכל מקום, אנחנו רואים אותם על המפה בגלל זה. אנחנו רואים פול של דסטיני ב-14, למען האמת אני חושב שיהיה האצ'רי, זה היה פול ב-15 ויהיה גם האצ'רי ב-15. זה מה שראיתי אותו עושה לפחות ב... סטרים שלו, אבל למען האמת אנחנו רואים עוד דרון. זה הוא, לא, הנה זה הדרון ה-15, כן, יהיה פה 15-15 מדסטיני. זה לא 14 פול 16 האץ', הוא משנה את זה כבר, זה מה שהיה פעם, זה הבילד החדש שלו. אנחנו נראה שני קווינס ממנו מהר מאוד וסוג של חסימה לרמפה כדי להימנע מכניסה של ביינלינגים ולינגים למיין שלו, שזה יהיה מאוד מאוד כיף לראות, כי זה מאוד מעניין איך הוא עושה את זה, כי אני אף פעם לא מצליח. נראה אם הוא באמת יצליח להגן. בינתיים יש לנו בילד מעניין גם מצידו של הנפי. לא, יש לו את הספיד, זה היה בערך 14-14 אני מניח. הוא השאיר רק דרון אחד בשביל להגיע לבנינגנסט, אחרי זה הוא כנראה יכניס עוד דרונים לגז. הספיד שלו בדרך, הכל בדרך, וכנראה גם התרחבות בקרוב. שש לינגים שייצאו ממש אותו לנסות להתקיף את דסטיני, אבל שש לינגים בשלב הזה זה לא משהו מפחיד מדי. דסטיני אפילו הולך על עוד דרונים. מעניין דווקא איך הוא יגן מהשש לינגים ההתחלתיים האלה. הם לא משהו שיכול להרוג אותו בדיוק, אבל הוא יכול לאבד די הרבה דרונים אם הוא לא ישים לב. הנה ספיינקול ראשון יורד, קווין יורדת, היא תרצה לתפוס מקום פה על הרמפה נגד הלינגים האלה. שני לינגים גם בדרך החוצה, אני חושב שאנחנו נראה עוד ספיין ממש אותו. האוברלורד הזה כנראה יצליח לברוח, כן הוא יצליח, יגיע, לא יגיע לאדום, מצליח לברוח. הקווין מחוץ לקריפט זה טיפה מסוכן, אבל הנה דסטיני אפילו בונה דרונים תוך כדי זה, הוא מאוד מאוד בטוח ביכולת שלו לעצור את זה, והוא גם צודק, יש לו פה 4 לינגים וקווין, והוא נראה מעולה, בינתיים הריב שלו מתרחב בעצמו. כבר חצי דרך לאקספנשן, מה הולך פה מכות? האוברלורד שלו יורד פה ב... סליחה, הקווין שלו יורד באוברלורד של דסטיני. האוברלורד הזה עם 31 HP, הקווין תיתקע פה, יפה מאוד. הוא כנראה יהיה בסדר, כן, נראה כאילו דסטיני מציל את האוברלורד הזה בינתיים. לינגים מגיעים לפה בשביל לספק ויז'ן, והנה יש לנו ספיין אחד פה, כנראה נראה רואוצ' וורן או ביינינגנסט כאן. אני מניח שביינינגנסט בשביל ליצור פה סוג של וול, כן, הנה אני מכיר את דסטיני טוב, מכיר את דסטיני די טוב. עכשיו הוא מחזיר עובדים לגז, בשביל שיהיה לו גז בשביל ביינינגים כמובן, ונראה מה הליף שלו יעשה. דסטיני כרגע ביתרון משמעותי של 4 עובדים, אבל הוא עוד שנייה מצטמק ההבדל הזה. ומצד שני להנפי אין עדיין טק בכלל, רק כמה לינגים שלא באמת יכולים לעשות נזק בשלב הזה, למרות שיש להם ספיד, הם ינסו להיכנס למיין, אבל דסטיני האמת ייתן לזה לקרות. כמה מהלינגים פה ייכנסו למיין, לא יראו יותר מדי, אולי יצליחו להרוג איזה דרון אחד? כן, הרגו דרון אחד, ונחמד. הוא ינסה להחביא את הלינגים שלו פה עוד קצת, אבל לא כל כך הצליח. טק מבחינתו, ביינינגנס,
וספיין קולר. זה סוג של מירורינג לבילד הזה של דסטיני. אבל דסטיני עכשיו יכול להוציא המון דרונים. הנה הוא כרגע ביתרון של 5, כל הזמן ביתרון כלשהו על היריב שלו, וזה באמת באמת טוב. בזיוויזי, יתרון בדרונים זה מאוד מאוד משמעותי, 2 דרונים, 3 דרונים יכולים להיות הבדל מאוד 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 גדול. לוקח גז שני, כנראה יעלה ללייר בקרוב, יש לו יותר גז מלהיריב שלו, יותר הכנסה מהיריב שלו כמו שאמרנו, אבל היריב שלו קולט את העניין ומשווה. פלוס מינוס רואוצ' וורן בדרך, לר של הנפי לפניו, כמה גזים יש לנו? 4 גזים? דסטיני עכשיו עושה את הסקאוט בעצמו, ההדשרי כאן, הוא רואה אותו הופך ללר, זה מידע מאוד מאוד טוב. הלינג הזה אפילו יצליח לברוח מפה, למה לא? הארבע גזים האלה צריכים להגיד לדסטיני משהו, הוא ראה את הארבע גזים? לא, הוא לא ראה את השני גזים פה. זה יכול להיות לכיוון של מיוטה. 4 גזים. זה יכול להיות גם לא, כי גם הוא על 4 גזים והוא הולך רק לכיוון רואוצ'ים שדרוגים, כמה ביילינגים. המון ביילינגים. לא ממש בצורך, אבל זה המון ביילינגים. מעניין. כנראה ליתר ביטחון, הוא רגיל כנראה שבשלב הזה עושים לו שטויות. הוא הולך על הפלוס 1 הגנה מלי דווקא. וכן, יש לנו ספייר מצידו של האנפי, אז צדקתי, אני די מבין את המאצ'אפ. אפרנטלי. דסטיני עם הלר שלא בדרך, כמה עובדים על גז? 5, לא, יש לו בטעות כאן 2 עובדים, מקווה שזה לא יהיה יותר מדי קריטי בשבילו. והוא יצטרך ללכת על היידרות, מהר. נראה אם הוא באמת יעשה את זה, או שהוא ישר יקפוץ אינפסטורים. ואז הוא כנראה יספוג קצת נזק, כי הוא לא יודע על הספייר בדרך. הוא לא יודע על הספייר, הוא לא יודע על שני גזים, הוא גם לא יודע על האקספנשן השלישי שעולה. הוא לא יודע הרבה בכלל. בואו נראה איזה טק הוא לוקח. אני ממש ממש מקווה שהיידרדן. דסטיני, לא לוקח טק בינתיים. אני... אוקיי, הנה, אינפסטורים. כמה מיוטות תהיו לנו? בערך 9 על המפה? אני חייב לנקות את המשקפיים, לא רואה כלום. 9 מיוטות בערך? אני מניח שהוא ירצה לבנות את כולן. הוא רק עכשיו בונה רואוצ' וורן, מאוד אמיץ. לינגים, הרבה לינגים של האנפי פה, אבל דסטיני ממש מוכן לזה עם בוכתה של לינגים מצידו. כ-9 מיוטות. דסטיני בעצמו יהיה לו בערך 4 או 5 אינפסטורים, הוא לא מוריד בכלל ספורק וולרי. הוא פשוט לא יודע שהמיוטות בדרך. הנה ספורק וולרים, יפה מאוד, הוא עשה איזשהו סקאוטינג, אני משוכנע. כן, הנה הוא רואה את הספייר הזה, נכניס לשם אוברסיר, שולח המון לינגים באמצע המפה, יש ביילינג נסט להנפי. הנפי צריך להיות הגנתי עכשיו, הוא כנראה יאבד את ההאצ'רי השלישית, וזה כמה עובדים, ולא רע בכלל לדסטיני, זה ישאיר את המיוטות בצד הזה של המפה, זמן שהוא מושך זמן. הלינגים האלה צריכים להיזהר, הוא המון ביילינגים, דסטיני תיזהר, נזהר, מושך אותם אחורה. ההאצ'רי הזאת מתה בשניות, דסטיני צריך לעוף מפה עם כל הלינגים, ולשמוח שהוא קיבל אזהרה, ממש ברגע האחרון, די ניצל, הייתי אומר אפילו. עכשיו אבל המון ביילינגים בדרך אליו, גם לינגים, לא כל כך הרבה, אבל דסטיני צריך לעשות כמה ביילינגים משל עצמו ליתר ביטחון. אין לו רואוצ'ים בחוץ, הנה 7 אינפסטורים, 7 אינפסטורים האלה ברגע שהם יהיו בחוץ זה יהיה מאוד טוב לדסטיני, דסטיני לא שם לב, מעבד המון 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 לינגים לביילינגים לאיזה ביילינג אחד, זה מאוד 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 כאב. כמה אוברלורדים הוא יאבד פה גם כן, הוא מייצר 5, אחרי זה הוא יהיה בסדר. דסטיני לא מייצר כרגע, לינגים, צריך לדעת מה ביילינגים, ביילינגים נכנסים, הורגים בערך חצי מהלינגים שלו, המון המון המון, מאבד 6 דרונים בפיצוץ הזה, זה לא כל כך הרבה, אינפסטורים יוצאים, פנגל יפה מאוד, תופס 5 מיוטות, המיוטות האלה לא ילכו מפה, לא נגד דסטיני, לא עם הפנגלים שלו, עוד פנגל אחד וזה גמור, פאק, יפה מאוד, די מהריב שלו, אבל מחזיר את השלישית, מוציא 19 רואוצ'ים עכשיו, ודסטיני יצטרך להתאמץ כדי לעצור את זה, יש לו רק לינגים בחוץ עכשיו, הרבה לינגים בחוץ, עם פלוס 1, אולי עם פלוס 2, מה יש לרואוצ'ים של הנפי? פלוס 1 ארמור, זה צמוד, זה צמוד, בינתיים 2 מיות על זה לסוג של פטרול פה בחוץ, לא באמת עושות שום דבר. הם על הולד פוזישן כבר. הנה דסטיני מתרחב בעצמו, בינתיים הנפי לוקח את הגול, מבין שהוא רוצה לעשות נזק בשלב הזה? סליחה, לא רוצה לעשות נזק, צריך להתרחב בשלב הזה, הרואוצ'ים הם עוד מעט
פלוס 2 הגנה, והולך להיות איזה 30 ומשהו, אבל דסטיני עם המון לינגים, והלינגים מאוד מאוד נהדים, הוא יכול לעשות כל מיני שטויות איתם, כמו להרוג את ההצ'רי הזאת ולברוח אחרי שהוא יאבד בעבר 10 לינגים. זה בסדר גמור, הוא בורח. לא לכיוון שאני הייתי בוחר לברוח, אבל נראה כמה נזק הוא יצליח לעשות עם זה. רוצה להרוג פה עובדים או את ההצ'רי הזאת. אני לא בטוח אם הוא יצליח להרוג את ההצ'רי הזאת, ההצ'רי יורדת ל-500 חיים. לא, הוא לא הספיק להרוג את ההצ'רי הזאת. דסטיני רק עם אינפסטורים בשלב הזה. ההצ'רי שלו מאוד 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 קרובה למות. בגלל המיוטות האלה. האינפסטורים יוצאים לאמצע המפה, הם לא ממש רוצים להיות שם עכשיו. הם ממש לא רוצים להיות שם עכשיו. דסטיני צריך לייצר המון דברים, המון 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 ראוצ'ים בדרך אליו. אוי, דסטיני, 7 ראוצ'ים בדרך אליו. מצידו הוא לא שם לב על האינפסטורים. אוקיי, פאנגל טוב. פאנגלים, עוד פאנגלים מצוינים, תוקע את כל היחידות על הרמפה. היחידות האלה הולכות בינתיים להרוג את האקספנשן שלו. ולמען האמת, יחסית למה שקורה פה, דסטיני מתמודד די טוב, אבל מאחורי זה הנפי. לא, אין לו את הגולד, מה הוא בונה? פרוקסי האץ' איפשהו? דסטיני די מצליח לעצור את זה, הוא לא יכול, היריב שלו לא יכול להיכנס לתוך כל האינפסטורים האלה. דסטיני מבחינת שדרוגים, הוא ב-2 להגנה, 0 להתקפה. על הרוצ'ים שלו, הנפי על 1-1. פאנגל מעולה, צריך עוד פאנגל, אבל יפה מאוד, בואו ל... סליחה, איך קוראים להם? אינפסטורים הפצועים, ויש לו מספיק ראוצ'ים כדי להגן. דסטיני משחק את זה לא רע בכלל, בהתחשב בנסיבות, האקספנשן שלו עולה מבחינת הכנסה. הוא החנפי, אבל במצב הרבה יותר טוב. דסטיני צריך עוד איזה 40 עובדים כדי שזה יהיה טוב בשבילו. דסטיני מתקרב עכשיו לשטח מסוכן, רוצ'ים עם בורו, זה יכול להיות מאוד מאוד מאוד, אוי, יפה מאוד, האנבורו הזה. האינפסטורים באים, אבל דסטיני מבין שהוא צריך לצאת מפה ולחתוך את ההפסדים שלו. פאנגל לא רע בכלל, תופס את רוב הרוצ'ים, עוד רוצ'ים שלו מגיעים, הוא צריך עוד פאנגלים, אבל לא, אין לו פשוט מספיק דברים פה, הוא חייב לברוח. אין לנו אוברסיר ברקע, אז האינפסטורים האלה יוכלו לעשות בורו. זה הפאנגל מעולה, הוא רג שם המון רוצ'ים מהפאנגל הנוסף, הרוצ'ים שלו באים להילחם, אבל דסטיני פשוט יותר מדי מאחורה שלו, אז האינפסטורים שלו מעולים, ימלא mother of fungals. אבל הרוצ'ים האלה יכולים לעשות אנבורו ולהתחיל להרוג את האינפסטורים. היי דסטיני, 12 רוצ'ים בדרך, הבסיס שלישי עוד מעט עולה, אבל אני לא יודע אם זה מספיק. כנראה לא יהיה מספיק. שתיים מהריב שלו, עם עוד איזה 40 רוצ'ים בדרך. כמה רוצ'ים יש לנו על המפה? 41 נגד 3 שיצאו עכשיו. דסטיני מצליח להתמודד עם זה לא רע בכלל, אבל מבחינת הכנסה זה פחות מחצי. נראה כאילו הנפי הוביל פה 3-0. 1-0 במשחקים שנים שלו. כן, פשוט יותר מדי רוצ'ים. GG, לא GG. לא, מתאים לדסטיני לא לכתוב GG פה ושם. אנחנו עוד איזה שנייה נעבור לעוד משחק, 2-3-0 להנפי. הנפי כאן לא רע בכלל, זה ויזי שלו די חזק הייתי אומר. עוד שנייה משחק הבא חבר'ה, צ'או.